Que no se le aleje Jotter Mayer, caja. ¿Jotter Mayer? ¿Quién? ¿Velazor el aire, caja? ¿Jotter Mayer? ¡Oh, wow, la jefe, Dafka! Ok, עכשיו אני צריך כאילו שמה ולחזור, כאילו... הנה, תחזור. סטיילה, למה אתה מפריע? עוד פעם? עוד פעם אחד שם. Good boy. יפה, אוקיי. ואחרון סיבוב, כאילו, עיגול כזה. עכשיו, סיבוב? כן. אחר כך נעשה את כולו עם כל הגורים. יופי, אוקיי, יופי. ככה אתה בא?